אם יש לכם כרטיס פלייקארד של קל, אתם צריכים לדעת שבקרוב כבר לא תוכלו לצבור נקודות למועדון הנוסע המתמיד, כי הוא כבר לא יהיה פלייקארד. המועדון עבר לישראכרט. מה כן תוכלו לעשות? תוכלו להפוך את הכרטיס הזה מפלייקארד לפליי-אול. זה מועדון תעופה חדש שחברת קל הקימה עם איסטה, ובעצם זה כרטיס שצובר לכם נקודות לא רק לאל על, אלא לכל מיני חברות תעופה וגם לבתי מלון. מציעים לכם לבחור בין שני כרטיסים, פרימיום ורגיל, וההחזר יפה בשנה הראשונה. אנחנו מדברים על צבירה של 1% בכרטיס הרגיל ו1.2% בכרטיס היוקרתי יותר. זאת אומרת שאם אתם מוצאים 10,000 שקל בחודש, אתם תוכלו לצבור בין 100 ל-120 שקל, אבל יש מלכוד, כי בשנה השנייה הצבירה הזאת פוחתת ב-25%. שימו לב שתוקף הנקודות הוא לשנתיים, וגם שימו לב שכמו בכל כרטיסי האשראי, גם כאן כשאתם משלמים ארנונה וחשמל, בכרטיסים האלה הצבירה הרבה יותר נמוכה מאשר כשאתם קונים קניות רגילות. אז בשורה התחתונה, אם אתם מחפשים פתרון למעבר של פלייקארד ואתם לא רוצים להחליף חברת אשראי, זאת חלופה ששווה לבחון. מה שעוד שווה לעשות זה לפרגן לי פה בלייק, מה אכפת לכם, לא קשה, עקבו אחריי באופן קבוע, יש לי עוד הרבה סרטונים שווים, וניפגש בסרטון הבא.